אחד השלבים הכי חשובים והכי משמעותיים בהתפתחות האישית שלנו זה המקום של לפתוח את הלב. המקום של להיות עם לב פתוח, גם ברמה האישית, גם ברמה הרגשית, הרוחנית. זה מקום של הגשמה. בעבר, כשנולדנו, היינו ללב פתוח. כל אחד נולד עם לב הכי פתוח שיש, היינו תינוקות, שמחנו ואהבנו מכל הלב. ועם כל פעם שחווינו כאב, כל פעם שחווינו איזושהי חוויה ש... סגרה אותנו, שקבצה אותנו, שהפחידה אותנו, נוצר פה משקע. ואחרי זה פחדנו עוד פעם, נוצר עוד משקע. ואם מישהו יחיב לנו, אז עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. ככה לאט לאט עם השנים, אנחנו צוברים הרבה הרבה משקעים, והרבה חומות, והרבה פחדים, שפשוט יוצרים הרבה כאב וסוגרים את הלב. עכשיו, החדשות הטובות הן שאני יכול לפתוח אותו בחזרה. אני יכול... להתחיל לקלף מחדש את כל השכבות האלה ועוד פעם לפתוח את המקום הזה של הלב. ואני יכול גם לא. אני יכול גם לא לפתוח את הלב, להחליט שאני אשאר ככה עם כל ההגנות שלי, עם כל הדברים שצברתי, ואז אבל אני מפספס המון המון דברים. אם אני לא פותח את הלב, אז קודם כל אני מפספס את האהבה שלי. הלב הוא מרכז האהבה. אם הלב שלי סגור, אז אני לא יכול לתת אהבה בשפע, אני לא יכול לקבל אהבה בשפע. אם הלב שלי סגור, קשה לי בכלל ליצור זוגיות. המקום של ליצור זוגיות הוא קודם כל לפתוח את הלב. קשה לי בתוך מערכות יחסים, בייחוד עם כל האנשים שאני אוהב, עם האנשים הכי קרובים אליי. אם הלב שלי סגור, אני לא יכול ליצור איתם אינטימיות, אני לא יכול להתקרב אליהם, לאהוב אותם כמו שצריך. אם הלב שלי סגור, אני לא יכול לחיות בחופש. הלב הוא מקום של חופש, של נתינה, של קבלה. מאליו אנחנו נותנים בשפע, מקבלים בשפע. ואם המקום הזה סגור, אז זה קשור ללב. הלב הוא גם מקום של ריפוי. ברגע שאני מחובר ללב, אני יכול לרפא גם את הגוף, גם הרגשות קשים. והלב הוא גם מקום של צמיחה רוחנית. ברגע שאנחנו מתחילים לפתוח את הלב, אנחנו מתחילים להתחבר לחלק הגבוה שלנו, ובעצם לצמוח רוחנית בצורה הכי מהירה, בדרך הכי מהירה שיש. יש הרבה דרכים טובות לפתוח את הלב. אם זה דרך להיות כל הזמן כאן ועכשיו, במודעות לרגע הזה, אם זה דרך מדיטציה, או דרך הקשבה, או דרך אינטואיציה, או דרך תפילה, או הכרת תודה כמובן, שזה דרך חיים של לפתוח את הלב. אבל הדרך הכי טובה לפתוח את הלב, זה דרך נשימה. כי ברגע שאני נושם ומתכוונן לפתיחת הלב, אני עושה ממש פעולה פיזית של לפתוח את החסמים, לפתוח ולשחרר את הפחדים. אז התרגיל שאני רוצה ללמד אתכם היום, הוא מאוד פשוט ומאוד עצמתי, והוא ישנה את החיים שלכם. זה תרגיל שבו אני מנסה לנשום ובעצם לפתוח את המקום הזה של החזה. לנשום כל הזמן אל החזה ועם כל נשימה אני ארגיש שמשהו נפתח פה. עם כל נשימה אני משחרר מפה עוד שכבה ועוד שכבה. אז מה שאנחנו עושים קודם בתרגיל הזה זה משפשפים את הידיים טוב טוב ומרגזים את האנרגיה שלנו פה וכמה שיותר ושמים אותם פה. בעצם הפעולה הזאת כבר עושה משהו פה, כבר פותחת את הלב. דבר שני, אני מתחיל לנשום דרך האף ועם כל נשימה אני ממש דוחף את הידיים החוצה. אני מרגיש שהחזה שלי מתרומם ונושם ומרגיש שהחזה שלי יוצא החוצה. אוקיי, כל פעם ככה אני נושם ועם כוונה, לשלב כוונה של להגיד עם כל נשימה שאני נושם אני בוחר עכשיו לפתוח את הלב. עוד פעם, אני בוחר עכשיו להגיד בלב בזמן השאיפה, אני בוחר עכשיו לשחרר את כל מה שסוגר את הלב שלי. ושוב, אני בוחר עכשיו לשחרר את כל הפחדים ואת כל הכאבים וכל הדברים שסגרו את הלב שלי. וככה אני אמשיך עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ועם כל נשימה אני ממש יכול להרגיש פיזית. זה גם משהו רגשי, אבל זה גם משהו פיזי. הפעולה הזאת היא ממש פיזית שהיא פותחת ומרחיבה את מרכז הלב שלנו. ועוד דבר שאני יכול לעשות, עוד טכניקה. במקום זאת אני יכול לשאוף ובשאיפה להכניס פנימה הכרת תודה. להכיר תודה על משהו. לשאוף ולהביא תודה על החיים המדהימים שיצרתי. ועוד פעם לשאוף. לשאוף פנימה הכרת תודה על מישהו שאני אוהב. כל פעם לשאוף פנימה ולהכניס הכרת תודה על משהו בחיים שלי. אז אני יכול או בדרך הזאת או בדרך הזאת. אחרי שתעשו כמה דקות כאלה, אתם ממש תרגישו שמשהו כאן מתחיל להיפתח, משהו מתחיל להיסדק פה בחומות של הפחד שיצרנו, ולאט לאט הלב התחיל להיפתח. ואתם תראו שדברים נפלאים התחילו לקרות בחיים שלכם.
אני ממליץ לעשות את התרגיל הזה לפחות לשבוע, שבועיים הקרובים, כל יום, בין פעם לפעמיים ביום. שימו לב מה קורה בחיים שלכם, שימו לב מה קורה להרגשה שלכם, שימו לב מה קורה לחיבור שלכם ללב, לאנשים. הכל התחיל להשתנות לאט לאט. אז תרגילו לכם בכיף ונתראה בסרטון הבא.